אנחנו חוזרים לכנסת, שם נמצא איתנו חבר הכנסת בועז ביסמוט. שלום לך בועז. שלום שלום עידו. טוב, אז בואו קצת הרגשות ותחושות שלך מהבוקר הזה במשכן. אתם בעצם, אתה בהרגשה שהחוק הזה הולך לעבור מחר קריאה שנייה ושלישית ללא בעיות, ללא תקלות? תראה, אז קודם כל תרשה לי להתערב לגבי סוף, פשוט הקשבתי לסוף הדיון שלכם קודם, כן. מה רוצה המחאה, מה הם רוצים בעצם. אני אגיד שלשיטתם, מה שהם רוצים זה ביטול עילת הבחירה. עילת הבחירה זה למעשה עבור ראשי המחאה, מבחינתם, גניזת, לא הרפורמה, גניזת תוצאות הבחירות. עכשיו לגבי השאלה שלך, מה מצופה, למה כן. אנחנו הולכים. תראה, ידנו מושטת, ידנו הייתה מושטת מתחילת הדרך. ראיה, ריקחנו, השענו, הגענו לבית הנשיא, לא אנחנו פוצצנו את השיחות שם. זאת אומרת, שאנחנו, הרצון הטוב שלנו והכן שלנו, זה עם ישראל רע. מה כן? מה כן? אם אנחנו מחר עושים סיבוב פרסה, אם מחר אנחנו למעשה מתקפלים, כי זה לא, אי אפשר לקרוא לזה אחרת, למעשה, כאן הפגיעה בדמוקרטיה הישראלית, כאן הפגיעה ברצון הבוחר הישראלי, כאן הפגיעה במדינת ישראל ובמוסדותיה. ומה זה אומר למעשה? שיש לנו מדינה, שיש לנו מחאה, שיש לה מדינה, יש לנו סרבנים שיש להם מדינה, יש כאלה שמחתימים את שלנו בעולם ויש להם מדינה, יש כאלה שפוגעים בכלכלה ויש להם מדינה. לא, לא נסכים לזה, נקודה. כן, טוב, זה בהחלט ברור, ובאמת כשאתה רואה את המחאות ההולכות ומתגברות, גם אותם פרעות ואלו שעוברים על החוק, הסרבנות שמעלה את ראשה בסוף השבוע, איך אתה בעצם מתייחס לכל הדברים הללו? תראה, אני למדתי תמיד דבר אחד, אתה יודע שיש בבסיס צבאי, יש את עמדת השין גמל. הוא כאן כדי למנוע, אתה יודע, שאנשים לא רצויים ייכנסו פנימה. בין היתר, יש גם דבר שנקרא פוליטיקה. פוליטיקה לא נכנסת לצבא. בשם איזה נאורות, בשם איזה כביכול מלחמה בדיקטטורה לא קיימת, בשם איזה פטה מורגנה שהמציאו לנו כאן, מרשים לעצמם, אתה יודע, קווים אדומים נחצו בצורה מטורפת. ואני לא חושב, מה זה אני לא חושב? מה שאני רואה כעת, יש לזה משמעות אחת, מילה אחת, או שתי מילים, אם תרצה. זה איומים בסחיטה. מדינת ישראל עוברת כרגע סוג של, מה זה סוג של? איומים בסחיטה. מצד כאלה שאומרים, אנחנו ציונים על תנאי, אחות טייסים על תנאי, אנחנו לוחמים או אנשי מודיעין על תנאי. אין כזה דבר, לא בבית ספרנו. ומה שהכי כואב לי בדבר הזה, שאחים היינו ואחים נשאר, מה שהכי עצוב לי, זה שנגענו כאן בשורש של האחדות שלנו, של המדינה שלנו, של העתיד שלנו, של הייעוד שלנו, של המסורת שלנו, שזה לכידות לאומית. וכאן נחצה קו אדום, וזה דבר שהייתי מצפה היום התקשורת הישראלית, גם אלה שלא מתומכים בי, הייתי מצפה מלשעברים, גם כאלה שלא מצדדים בי, להבין שזה המדינה של כולנו, ומה שהם עושים כעת זה פגיעה בעתיד של הילדים שלנו. פה זה דבר חמור, וכל כן. זה למה? כי לא קיבלו תוצאות הבחירות. עכשיו עוד מילה אחת עידו. כן. אם לא היינו, אם הייתי עכשיו חייזר, נחתתי ממאדים, ואני חוזה בכל הדבר הזה, יאללה ניחה עוד מילה. אבל אם לא הייתי בדיקטטורה של הקורונה, זוכר את הדבר הזה. הדגלים השחורים, הכביכול המשפט הזה שהמציאו תפרו. איך נקרא לזה ככה? המושחתים נמאסתם. אם לא הייתי בסרט הזה בשלוש השנים האחרונות שמדינת ישראל נקלעה לסחרור שכזה, הייתי אומר ניחא. אבל אתה לא יכול להיכנע. כל פעם זה משהו אחר, ולכן ידנו מושטת, שואפים להגיע להבנות, להסכמות. ריכוך לא יכול להיות כי כבר ריקחנו, ומחר בעזרת השם, עילת הסבירות תעבור ברוב המיוחל בכנסת ישראל, כי כך הכריע הבוחר הישראלי, כך קבע הדמוקרטיה הישראלית, עליה נגן כן. בחירוף נפש. בהחלט הדברים שלך ברורים ונחרצים, אבל אני כן רוצה לשאול, חבר הכנסת ביסמוט, אתה מדבר על הלשעברים למיניהם, אחד מהם הוא אחד ממנהיגי ומובילי המחאות, ראש הממשלה לשעבר אהוד ברק, אתה תוקף אותו בחריבות, בין השאר, אתה משווה אותו לחסן נסראללה, מזכ"ל חיזבאללה, אמנם? תראה, אני אגיד לך בצורה מאוד פשוטה, מה חסן נסראללה רוצה? הוא רוצה לפגוע בי, הוא רוצה לפגוע במדינת ישראל, הוא רוצה לפגוע בביטחון מדינת ישראל. מה עושה כעת הרמטכ"ל לשעבר, ראש אמ"ן לשעבר, שר חוץ לשעבר, שר פנים לשעבר? כאילו, אדם בחייך, תראה איזה תפקידים, באיזה צמתים הוא היה. האיש הזה היום, כאשר הוא פוגע בלכידות הלאומית שלי, כאשר כבר לפני שלוש שנים, כל אחד מוזמן לצפות בסרטון של 555, האיש הזה מדבר על אלימות עם השוטרים, שזה רק מחזק את המחאה. האיש הזה כבר אומר לפני שלוש שנים שאישה תעמוד
לעמוד בראש המחאה, שים לב מי עומד היום בראש המחאה. האיש הזה מדבר על גופות צפות, ואחרי זה באים ואומרים לי, זה עבר עריכה. האיש הזה מעלה את האפשרות, והוא אומר את זה, שאמר לו פרופסור, חבר היסטוריון, שהוא יכול לחזור אם יהיו גופות של יהודים, הוא גם מבהיר את זה, צפות, גופות צפות בירקון. שמה, אלה דברים, לא, מה זה, מה זה לא מבחינתך, מבחינים? אז מבחינתך, אתה בזויים. אומר, אהוד ברק פוגע במדינת ישראל, כפי שחסן עשה לפוגע במדינה. בוא אסביר לך למה, תראה, מול טרור אני יודע להתמודד, התמודדתי. מול צבאות ערב אני יודע להתמודד, התמודדתי. מול איראן, עכשיו המעשירה גרעין, חס וחלילה מחר ל-90%, אני אדע גם להתמודד. מול מלחמת אחים, ההיסטוריה הוכיחה, אני לא יודע להתמודד. ומי שהיום קורא למרי אזרחי, תסלח לי, הוא קורא לפגיעה בלכידות הלאומית, הוא קורא לפגיעה במדינת ישראל, הוא קורא לפגיעה בעתיד שלנו, הוא קורא לפגיעה בילדים שלך ובילדים שלי, ולכן האיש הזה שהערכתי אתמול, אני בז לו היום. כן, טוב, הדברים ברורים. אז בהנחה שכפי שאתה אומר, מחר תעבור עילת הסבירות בקריאה השנייה והשלישית, מה הלאה? בכנס הבא מתקדמים לוועדה לבחירת שופטים? אז קודם כל, בוא, אנחנו פה כדי להרגיע, אנחנו מבינים, אני מבין שהיום במדינת ישראל יש כאלה, אמנם הם לא הרוב, זה לא נכון, זה שעשו פה אינדוס תודה זה לא הרוב, אבל יש כאלה שבאמת, אתה יודע, באמת מפחדים, ואני מכבד אותם. אני מכבד אופוזיציה, אני מכבד דעה אחרת, אני מכבד את השמאל, אני מכבד, אני המסורתי, מכבד את החילוני, מכבד את החרדי. אבל אני אומר, בימים כאלה, זה הזמן להרגיע, ולהפך, לבוא ולהגיד, הוועדה לבחירת שופטים, הנה אנחנו, השר אמסלם, לדוגמה, דיבר, והוא היום, אתה יודע, יש לו הרי כף רגל במשרד המשפטים, אתה יודע היטב, דיבר על איזון, איזון בוועדה לבחירת שופטים. זאת אומרת שאתה רואה שאנחנו באים בטוב, לא באנו להטריס, לא באנו בו לכופף ידיים, באנו באמת לעשות דבר שלא רק אנחנו מאמינים בו, זה בימים כתיקונם, 100 חברי כנסת מצביעים בעד צמצום עילת הסבירות. אמרתי צמצום ולא פסילת עילת הסבירות. לא, הצמצום. ולא פשוט להוציא אותה מאוויר העולם. ונשארות כל כך הרבה עילות נוספות. לכן אני אומר, ואני, אתה יודע מה, אני אשאל אותך שאלה. בוא אני אשאל גם את כל הפאנל וגם את הצופים בבית. כן. אם באמת עילת הסבירות זה דבר כל כך חמור, אם עילת הסבירות זה באמת פגיעה בדמוקרטיה, אם עילת הסבירות תביא לפה את הדמוקרטיה, אם עילת הסבירות שקולה לדיקטטורה של יוליוס קיסר, אז תגיד לי, איפה הייתם כולכם כאשר גדעון סער העלה את זה במצע של המפלגה שלו? איפה הייתם כשיר לפיד צידד בזה? איפה הייתם כשהשופט סולברג צידד בזה? יבואו עכשיו, השופט סולברג אמר שהוא לא בעד, לא, הוא אמר שהוא בעד להעביר את זה בפסיקה ולא בחקיקה, זאת אומרת שהוא מצדד בזה. איפה הייתם כולכם כאשר פרופסור רות גביזון דיברה על זה, על זה? איפה הייתם כשפרופסור פרידמן דיבר על זה? למה רק תמיד כאשר הימין מעלה משהו מסוים או דבר מסוים, הוא ממנה איש מסוים, מיד זה אפוקליפסה עכשיו? איך אתה מסביר את מה שאומר הבוקר אהרון ברק, מי שהיה הנשיא לשעבר, שהוא אומר לא להשתמש בדבריי בעניין עילת הסבירות, אני מתנגד לחקיקה. הנה שוב ומישהו שהפך את דעתו לכאורה. אז אני אענה לך שאלה בשאלה. למה בעיתוי הזה? שים לב לעיתוי. אני בא ואומר לך, כחבר כנסת מהקואליציה, אני כחבר כנסת מהליכוד, אני כאדם שמתכוון להצביע בעד עילת הסבירות, אומר לך, בוא נוריד להבות, ופנינו לטוב, אנחנו רוצים, ידנו מושטת, ואנחנו רוצים להגיע להבנות, כי אני מבין את המצב שאנחנו נמצאים בו. ואז בא שופט בדימוס, הנשיא בדימוס אהרון ברק, ובמקום לבוא ולהגיד, הוא המוסמך, בר הסמך, והייתי מצפה את זה, או משופטי עליון, לבוא ולעשות את זה. לבוא ולהגיד, עילת הסבירות, חבר'ה, המחאה, זה לא כצעקתה, לא מביא מדינה על דבר כזה שיש עליו כל כך הרבה הסכמות. הרי מה, ישראל ב-79, שנה לפני שאהרון ברק נטל את הסמכות הזו לעצמה, אז מה, ישראל לא הייתה דמוקרטיה? תגיד לי, כמה אפשר לשקר לעם ישראל? עד כמה אפשר? כל זה כדי לשנות לא סדרי עולם, פשוט לשנות את פניה של ממשלת ישראל ואת העומד בראשה, ולמעשה לגנוס, כפי שאמרתי בתחילת הרעיון, לגנוס תוצאות בחירות. עם באחד בנובמבר קבע דבר מסוים, תבוא איזה אליטה מסוימת ותגיד לא מתאים לנו, יאללה קדימה, יוצאים לרחוב. לא, אם המחאה זוכה, הדמוקרטיה הפסידה. אנחנו אלה שנלחמים למען הדמוקרטיה במדינת ישראל. כן, אז בהחלט הדברים ברורים. חבר הכנסת בועז ביסמוט, הליכוד, תודה רבה לך ששוחחת איתנו. תודה, תודה לך. תודה. יום טוב.